אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, שמעתי היום ראש הממשלה מהדוכן הזה מתלהם בדיון 40 חתימות נגד מדינה פלסטינית, נגד חמאס. הוא כנראה יוצא מתוך הנחה שכולם לא זוכרים. מה לעשות, אני נמצא בבית הזה הרבה שנים, ואני יכול רק להזכיר לראש הממשלה, הוא כנראה באמת משהו קורה לזיכרון שלו, שבעולם הזה, ב-26 לאוקטובר 2004, הוא ראש הממשלה, הצביע בעד גירוש יהודים מגוש קטיף. אותה התנתקות, ראש הממשלה כאן הצביע. ב-14 ליוני 2009, נאום בר אילן, צולם מכל זווית. כל אחד גם הרגע יכול להיכנס לאינטרנט ולראות נאום שהוא מדבר בזכות מדינה פלסטינית. ומי שטיפח את כל השנים את חמאס זה ראש הממשלה בנימין נתניהו. מי ששחרר את אחמד יאסין ב-30 לספטמבר 97 זה היה בנימין נתניהו. מי שבאוקטובר 2011 שחרר את יחיא סינואר ועוד 1,026 מחבלים רוצחים, זה היה בנימין נתניהו. מי שב-13 לנובמבר 2018 הביא לאישור קבינט מדיניות ההסדרה, מכבסת מילים להעברת כסף קטרי לחמאס, זה היה ראש הממשלה. אבל יתרה מזאת, מי כרגע מונע להעמיד מחבלים של נוח'בה לדין? מי מונע? אני שואל את עצמי, 9 חודשים עוד לא העמידו מחבל נוח'בה אחד לדין. אני קצת מבין איך דברים מתנהלים. איפה שמחה רוטמן, יושב ראש ועדת חוקה? הרי תגיד לי, למה לא מעמידים עד עכשיו אף מחבל לדין? הרי זו החלטה מדינית, חייבים להחליט. האם זה לפי דין עשיית, חוק עשיית דין בנאצים או לוחמים בלתי חוקיים? למה לא מעמידים אותם? כי כנראה מישהו נתן פקודה לא לקדם שום חוק. מישהו נתן פקודה לא להעמיד אותם לדין. למה? אני שואל, למה מישהו נתן את הפקודה כזאת, את ההנחיה הזאת? ומי זה ההוא המסתורי? אני אומר לכם, זה בנימין נתניהו, שפוחד על עצמו, על השלכות בבית הדין בינלאומי בהאג. אין לי בזה ספק. אדוני ראש הממשלה, אתה פשוט דואג רק לעצמך, אתה מפקיר ביטחון ישראל, אתה מספר לנו סיפורים, אתה טיפחת את חמאס כל השנים, אתה דיברת בזכות מדינה פלסטינית, אתה תמכת גם בערפאת וגם באבו מאזן, ואני יכול לתת עוד 10 דוגמאות על ההתחייבויות שלך לערפאת ולאבו מאזן. ואתה העברת שטחים של יו"ש לערפאת.